פרשת מטות השנה נקראת באופן נפרד ממטות מסעי, משום שזו שנה מעוברת. אז זה נותן לנו, כיוון שבדרך כלל נקראות בנשימה אחת, גם משום שבאמת יש להם קשר מאוד הדוק בין הכוח שמתואר במטות, שהוא כוח הטיית הלב, ואיך אנחנו מרימים את הסמלה הכבדה יחסית שאותה את הפרשה הזו. אז הייתי רוצה לקשור בעצם את כל העניינים הלכאורה מאוד מאוד שונים שנקראים בפרשה, שמתחילים וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה הוויה. איש כי ידור נדר להוויה, או ישבה שבועה, לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. וכך ואישה. אז יש לנו את עניין, זה נפתח בעניין הנדר שזה גם בנקיטת לשון מאוד מאוד יוצא דופן בתורה, לאמור זה הדבר אשר ציווה. אוקיי, שזה נותן לנו, אנחנו יודעים שדבר עניינו מלכות, וזו מלכות או רצון מאוד מסוים שבא ומחבר גם את עניין הנדר, גם את עניין נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, ושינוי הלשון בין מה שנאמר למשה, כי למשה נאמר וידבר הוויה אל משה לאמור נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. ומשה, כשהוא מסביר את האיסוף ואת היציאה הזו למלחמה, אומר, החלצו מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו על מדיין לתת נקמת הוויה במדיין. זאת אומרת, מצווה על נקמת בני ישראל, ומעביר את הציווי לנקמת הוויה, בנקמת השם במדיין. אז יש לנו את עניין הנדר, עניין המלחמה במדיין, עניין השבי והמלכוח ואותה ביזת מלחמה, ועניין אחרון הוא בעצם היחס או הסיפור וחלוקה של חוץ, מחוץ לגבולות ישראל, מחוץ לגבולות הרוחניות, של שניים וחצי שבטים, ראובן, גד וחצי המנשה. שלושה עניינים שנראים לכאורה בלתי קשורים, והייתי רוצה נכניס איזו תנועה, שאפשר לומר לה איזו תנועה ספירלית כזו של בורג, שקושרת שלושתם בעניין אחד. זאת אומרת, בעניין אחד שיש לו הרבה מאוד רבדים בתוכנו, וזה עניין הכוח המדמה. זאת אומרת, כשמדובר על פרשת מטות, ובעיקר מדובר בו על הכוח להטות את הלב, זאת אומרת, גם נדר, שהוא בעצם צורה שבה דבר, דיבור שהוא שיח בין ההכרה, אפשר לומר. זה נולד את הכרה של צורך בתיקון ובקשר או בקשה מכל שערי הנון, זאת אומרת מבינה, לדור ככוח שישמור עליי או על כל אדם שנודר נדר, כך שהתיקון שהוא מזמין עליו,
תוספת חיבור שהוא מבקש, תהיה נשמרת על ידי העליון. וגם, אנחנו צריכים להבין שכל עניין נקמת בני ישראל מאת המדיינים, זה בעצם אין פה עניין של להחזיק ולו דבר אחד גשמי או לשפוך טיפה דם אחת, מדובר בתוך אדם, באמת שאם הוא נכנס לאיזשהו נדר של מערכת יחסים בעבודה, הכוח שהוא כוח עליון, שבעצם מגדיר את צורת העבודה שלו, שנקראת אדמה לעליון, שנותנת לו בעצם את אותה אפשרות להביא את עצמו, מה שנקרא ביד נביאים אדמה, זאת אומרת, להשתמש בתכונה הזו של כוח הדמיון בזהירות מאוד גדולה, משום שהכוח הזה הוא בעצם אחד הביטויים הראשוניים, ובמובן הזה גם קמאים, ולכן בעלי עוצמה מאוד גדולה של הרצון. אז הביטוי של הכוח המדמה בתוך רצון לקבל, הוא בעצם מקביל לרצון עצמי, זאת אומרת לאותו יצר, לאותו דחף, שהוא הדחף שמביא כל אדם לצייר לעצמו את מה שהוא רוצה להשיג. זאת אומרת, לצייר את עצמו בתוך השאיפה שלו, אפשר לקרוא לזה בתוך האמביציה שלו. זאת אומרת, הכוח הזה של לשאוף, של לרצות, של לצייר את עצמי, משיג, ניחן אפשר לומר, בתכונות, במה שהסביבה יכולה לתת בי, ובאופן הזה, על ידי רצון לקבל, כשאני מתאר את זה, אני מתאר גם את השליטה שלי בתוכה, זה בעצם אותו כוח שאותו אנחנו צריכים להבדיל, ולכן כאן נכנס הנדר, להבדיל אותו כדי להגיע לדבקות. זאת אומרת, אני רוצה לומר שעל הרצף הזה, שבין אור שבוי, כוח שבוי, תכונה, חיות שבויה, שמתבטאת כמעט בכל אופן שבה אנחנו מנהלים או מתנהלים בתוך רצון לקבל, מצורות התזונה שלנו, מצורות החינוך העצמי, כל צורה שהאמביציה שלנו באה לידי ביטוי, החברתית, האישית, אבל בוודאי כשהיא נכנסת לתוך התחום של הרוחניות, היא לא מתקנת מעצמה. זאת אומרת, צריך לחלץ אותה ובעצם להיאבק על אותו מקום שבה אנחנו נלחמים במדיין, נלחמים בכוח המדמה, לא כדי להשמיד אותו, אלא כדי לקחת משהו ממנו בשבי, אבל גם מה שאנחנו לוקחים בשבי העבודה האמיתית, צריך לעשות תחת ברור מאוד מאוד עמוק. אז הבירור הזה הוא נעשה בעצם בהגדרת המטרה, למה אנחנו נודרים, אוקיי? אז מתגלה המלחמה בכוח המדמה, בתכונה הזו. מה במה שאנחנו לוקחים, אנחנו יכולים להשתמש, זאת אומרת, אותם רצונות שבעצם הפיתוי שלהם הוא הפיתוי שבלעם מציע לבלק, זה לשלוח את הכוחות האלה. כלומר,
את הרצונות האלה, כדי לפתות ולעשות זיווג דעת, כדי להטות את ישראל מהנדר שלהם, אפשר לומר, או ממטרת העבודה שלהם. ולכן כל השלל הזה של אחר המלחמה צריך לעבור טהרה. ואי אפשר להשתמש בכל הרצונות. מה מהם צריך להיות מוסר, רצונות שהשתמשנו בהם, ואנחנו לא יכולים להשתמש בהם בתוך העבודה. אבל מתוך זה אני רוצה להיכנס להגדרה הראשונית של כוח המדמה, כדי שאנחנו לפחות נתחיל לעשות את הסיור, את סיור ההיכרות סביבו. אז אני אמר לנו, כי זה תורה חפי, ליקוטי מוהר"ן, כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה, ולעלות אל השכל. כלומר, אנחנו יודעים שלעלות אל השכל זה לעלות אל שכל העליון. כלומר, אנחנו מדברים על צורת אמונה. אוקיי? שזה הצורה שבעצם הדבר שמבטא אותה, צורת האמונה, הדבר הזה, הוא נקרא נדר. אוקיי? אז כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה, ולעלות אל השכל. וכשנמשך אחר המדומה או המדמה, זה בחינת שרירות לב, שהוא הולך אחר המדמה שבלב, וכשיוצא משרירות הלב ומשבר ליבו האבן, זה בחינת שמיר, שעל ידו הוא נכנע האבן. אותו כוח שבעצם הוא כולו כוח נוקבה, כי הוא שייך לשמירה, הוא שייך לכוח של הניצוץ הקשה, כן? שעל ידו נכנע האבן, לב האבן. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו צריכים להכניע את שרירות הלב, של מה שנקרא השאיפה של השליטה, של איך אני רוצה שהדברים יראו, איך אני מדמה לעצמי גם, בעיקר מה זה להיות רוחני ומה המשמעות של זה. ושם מתחילה ההכנעה של אותו כוח, שאותו אנחנו צריכים לברר, זאת אומרת, איך אנחנו מבררים רפח ניצוצים מלב האבן, שהם כרגע אחרי שבירה ונשירת איברים מעורבים. ולכן, כשהוא יוצא משרירות הלב, הוא משבר ליבו האבן, ואינו הולך אחר תאוות המדומות, והולך אחר השכל. כמו שאנחנו מדברים פה על שכל עליון, על אמונה. לכל זמן שלא הוציא שכלו, שכל נשמתו אל הפועל, שלא ישתמש בשכלו עדיין, אז אצלו השכל עדיין בכוח. אף על פי שכבר שבר המדמה. אז נתקומם תכונת שכלו, כי כשזה קם, זה נופל. ולכן אנחנו יכולים להבין את הביטוי נקמה. נקמה זאת אומרת, זה להקים, זה להקים את הכוח של ישראל, זאת אומרת, את הכוח של הנשמה לעבוד ישר כאל, ולכן, כדי לא להישאר שבוי בתוך רצון לקבל, הופך משה את המטרה של את נקמת ישראל, את נקמת להקים, זאת אומרת, לתת קיום למערכת הנשמות, הוא מוציא את המטרה מתוך הנשמה אל תוך הגדרת השירות שלה. זאת אומרת, זה לכל עניין הנשמות, מערכת הנשמות, היא כדי בסופו של דבר להקים את האפשרות של מציאות הבורא, זאת אומרת, מציאות פעולתו, להוציא מן הכוח אל הפועל את תכונת הטוב, את תכונת הטוב והמיטיב. לפיכך, עניין המלחמה במדיין, היא נמצאת בעצם ממש ככה לקראת סוף, בעצם בשני הפרקים המסיימים את המסעות במדבר, כלומר,
שאם אין לנו את הכוח להטות את הכוח המדמה ולהקים, לתת קיום לנשמתנו כדי שהיא תוכל לקיים את הבורא, כל צורת המסעות שלנו במקום שהיא תעשה למוצאותיהם, אוקיי? היא נעשית על פי שרירות ליבנו. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו קוראים קודם את את הצורה של המציאות, אוקיי? זאת אומרת, מה שמוצא אותנו, את המציאות הזו, במקום לשייך אותה לשור של יון, אוקיי? אנחנו מורידים אותה וקופים אותה על ידי הכוח המדמה, לתוך המציאות הגשמית. אז הקשר עכשיו של מטות עם מסעי נעשה הרבה יותר ברור, ואם אנחנו מדברים עכשיו על, אם אנחנו לוקחים דבר אחרי כל ההתנסות של במדבר, זאת אומרת, הכשרת המדבר בתוך עצמו, בתוך האמצעי הזה, שיכול להפוך את חייו למדבר, זאת אומרת, נטול קשר, או נטול השתבבות, או דבקות, זאת אומרת, נטול כל הגדרה שהופכת אותו לאדם, או מתוך ההתנסות שלו, הוא באמת מבין את הצורך הגדול שצריך כל אדם, אם זו הגדרתו וזה נדרו, להוציא עצמו מהמדומה. אוקיי. אבל השכל עדיין בכוח, כן? כלומר, כל זמן שלא הוציא את שכלו אל הפועל, השכל עדיין בכוח. ואחר כך שחוקר בשכלו ומשתמש בו, אז זה השכל בפועל. וזה בבחינת נופת צופים, בבחינת נופת יטופנה שפתותיך, שהוציא מתיקות, כלומר, הפך מר למתוק. זאת אומרת, את נקודת האמת, איכן שבויה נקודת התכונה הזו של הכוח המדמה, הוציא אותה משקר, ממר למתוק, שהוציא מתיקות שכלו מכוח לפועל. בשפתותיך הוא בחינת מוציא מכוח לפועל, שהוא בחינת הדיבור, שזה חוזר לתחילת הפרשה הזו שנאמר בה, זה הדבר אשר ציווה הוויה. כשאנחנו נכנסים יותר לתורה הזו של רבי נחמן, אנחנו נכנסים יותר אולי להסבר, לאפשרות שמתחילה להתלבש בבקשה ובתיקון שעושה משה לבקשה של השבטים ראובן, גד וחצי המנשה. אחר כך, כשמשיג בשכלו כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שכלו שב ונהיה השכל הנקנה. בשכל העיקר קיומו, אומר רבי נחמן, עיקר קיומו, זאת אומרת, עצם העמדתו של אדם לאחר מיתתו, אינו אלא בשכל הנקנה. בכוח השתבות הצורה, בכוח התיקונים שהוא עשה, בכוח הזה שבה הוא נדמה לבורא, זה בעצם עיקר קיומו לאחר מותו. וזה כל השארותיו לאחר המיטה. וזה בחינת אמנה. כי אמנה זה לשון קיום דבר. כי שכל הנקנה, כלומר שכל העליון, שהוא עניין אמונה, שבעצם נרכש על ידי השתוות הצורה, הוא קיום של האדם לאחר מותו. אוקיי? בשכל הנקנה הזה, על ידי הכוח המדמה,
נקרא מה שאדם יודע הרבה דברים בידיעה אחת. זאת אומרת, שהרבה פעולות של השבירה של הלב, אוקיי? אותה צורה שבעצם מבררת את הכוח המדמה ומעבירה אותה ממה שאני מדמה לכאורה לעצמי, ומעבירה אותה למטרה. אוקיי? המטרה הזו, זאת אומרת, היא זו שמקיימת את את הנשמה, בסופו של דבר, אחרי שהיא עושה את תיקונה, בתוך עולמה. אוקיי? אז יש לנו, אפשר לומר, מהו העולם? הוא עולם בינה. אותו עולם שהולך ובא, שהכוח המדמה צריך למצוא בו עמידה וקיום, מתוך מלחמה, על איזה כוחות, באיזה תכונות של הכוח המדמה, זאת אומרת, של הרצון העצמי, של היצר, אני יכול להפך אותו ממר למתוק. אז אנחנו רואים לפחות, כשאנחנו מבינים כשהכוח הזה עולה, כדאי להקשיב למה שמשה אומר. ויאמר אליהם משה, אחרי שהם נלחמים במדיין, וכל 12 הכוחות, שמכל שבט, כן, שמכל מטה, מכל צורה, שמתפשטת בתוך מלכות, ויכולה להטות את ליבה, אוקיי? נעצרת על ידי משה, כדי שהם לא ייכנסו לתוך המחנה חזרה, עם השבי הזה, okay? ויצאו משה ואלעזר הכהן בכל נשיא העדה, לקראתם, לקראת החוזרים מן המלחמה, אל מחוץ למחנה, okay? ויקצוף משה על פקודי החי, ויאמר עליהם משה, החייתם כל נקבה, הנה, היו לבני ישראל בדבר בלעם למסור מעל בהוויה, על דבר פאור, ותהי המגפה בעדת הוויה. זאת אומרת, הרי בסופו של דבר, אומר להם, אי אפשר להביא את בלי ברור, את כל מה ש... אפילו אם לקחנו בשבי את את הכוח המדמה, גייסנו אותו לכאורה אל הרוחניות, גם בתוכו אנחנו צריכים לעבור, הוא צריך לעבור ברור. זאת אומרת, כל מה שבעצם ידע, כל אישה יודעת איש, זאת אומרת, כל צורת דעת שהשתמשנו בה, כדי להשיג משהו בגשמיות, ואנחנו נכנסים איתה בלי לברר איתה ברוחניות, היא בסופו של דבר, זה כמו להכניס גיס חמישי פנימה, אוקיי? סוס טרויאני. אם אנחנו לא מעבירים את זה, בעצם את אותה טהרה, על זה מעבירים מה שנקרא חרב או אש, וכל עטף באנשים אשר לא ידעו משכב זכר אחיו לכם, כל אותם רצונות, וכל מי שבעצם עשה פעולה כזו, צריך להיטהר, זאת אומרת, אנחנו נטהרים כלי בתוך כלי. מה המשמעות של נטהרים כלי בתוך כלי? זה שוב חוזר לכוח בינה, זאת אומרת, בכל רצון שהוא הכוח המדמה, מלכות צריכה להעלות את עצמה, כלומר, לדמות את עצמה לבינה. אוקיי? זאת אומרת, היא נטהרת בכלים של בינה, שזה זאת הבינה, אוקיי? החלק בעצם שנקרא החף, החלק התחתון. היא מעלה את החלקים הזקים ביותר שלה, זאת אומרת, הגלגלת בעיניים שלה, שלא היה בהם עדיין שימוש, ויש בהם יכולת להידבק בעליון, וכך היא מטהרת את עצמה כלי בכלי. כלומר, את אותם רצונות, היא מטהרת ברצון העליון, זאת אומרת, נדבקת לבינה. זאת
זאת אומרת, מעלה מן בעצם, את החסרונות שלה ביחס לרוחניות, כדי לעלות. הצורה שבה אנחנו מעלים זה בעצם לב נשבר. כן? זאת אומרת, האופן שבו אנחנו מבררים, בוררים את האופנים שבעצם אנחנו מבקשים מן העליון להפעיל את אותה תכונה שהיא כל כך חשובה ובעצם מאוד מאפיינת מצד אחד את הרצון לקבל, אבל היא גם, כשהיא מבוררת, היא גם הכוח שלנו להגדיר את עצמנו כאדם, זאת אומרת, להידמות לעליון באותן תכונות או באותו תיאור שבעצם אנחנו לא מסוגלים לראות. לא מסוגלים לתאר אותו לעצמנו, לכן אנחנו צריכים להקים אותו, או יכולים להקים אותו רק בעזרת העליון. Okay. אז זה עניין הטהרה. Okay. גם החלוקה של השבי, זאת אומרת, האופן שבו כל מה שבעצם אנחנו יכולים עכשיו להשתמש ברוחניות, צריך להיות מחולק באופן כזה שהוא הולך כתרומה. זאת אומרת, הוא מורם כלפי כוחות הכהונה וכוחות הלוויה. זאת אומרת, איך הוא בעצם רוקם יחד הכוח הזה, כוח הנוקבה הזה, שהוא כוח הרצון לקבל, והתכונה שלו היא עכשיו הופכת להיות תכונת התביעה, זאת אומרת, תכונה של חיבור. אז אני רוצה להקריא לכם איך הזוהר מתייחס אל הפרשה הזו, במעט מאוד שנשאר לנו מהזוהר על העניין הזה, על הפרשה הזו. איך מסביר הזוהר את העניין של אותם כוחות שצריך בעצם חלק, איזה אנחנו יכולים להחיות, לתת להם חיות ואיזה לא. אז הזוהר פותח, וכל הטף בנשים אשר לא ידעו משכב זכר. פותח שם רבי יהודה, שהוא בעצם תמיד צורת הביטוי של המלכות, כן? של יכולת הייחוד שלה. אוקיי? הוא אומר, רבי יהודה, שאין העולם מתנהג אלא בבית גוונים, שהם לבן ואדום, שזה מתחיל בחסדים וחוכמה דשמאל, שהם באים מצד אישה הנמצאת חכמת לב. וזה שנאמר, בכל אישה חכמת לב, בידיה תבוא, ויביאו מתווה את התחלת והארגמן. אוקיי. מה מביאים הכוח הזה? את התחלת והארגמן שהם גוונים שכלולים בתוך גוונים. והלבן והאדום והגוונים של התחלת והארגמן, כלומר, את כל התכונות האלה שנותנים, אפשר לומר, את ה... הם תיאור התכונות של איך מלכות טובה מחברת בתוך הרצון את התכונות, נותנת להם צבע בכוח המדמה, נותנת להם קיום, היא מקימה אותן, זאת אומרת לבוש, בתוך התיקונים, בתוך הרצון. הוא אומר, זה מה שכתוב, דרשה על אותה תכונה, על אותו כוח, על כוח הנוקבה, של הכוח המדמה הרתום. על זה כתוב, דרשה צמר ופשתים וטס בחפץ כפיה. אוקיי. דרשה צמר ופשתים וטס, מפרש שצמר ימין ורחמים, ופשתים הוא שמאל ודין, וכתוב בידי התבו. מהו בתבו? אמר רבי יהודה, התבו בדין
ותבוא ברחמים. כלומר, שהם משלבים הימין והשמאל זה בזה. וכך אנחנו מבינים שבעצם היציאה למלחמה בכוח המדמה, כלומר בצורת מדיין, כן, צורת הדמיון שלנו, יש לו שילוב של ימין ושמאל, זאת אומרת, מה שצריך לדחות ומה שצריך לחיות. זאת אומרת, שמשלבים הימין והשמאל זה בזה, והדינים שבשמאל נמתקים ברחמים שבימין, שואל רבי יצחק, למה נקראת אישה שהוא לשון אש? אמר לו רבי יהודה, ומשום שכלולה בדין וכלולה ברחמים, משום שאישה היא אותיות אש השם, אש היא דין והי היא רחמים. ואנחנו רואים שבעצם כל מה שאנחנו מביאים, אנחנו צריכים לצרוף אותו. כל דבר, כמו בתחילת הפרשה בנדר, כל דבר אשר יבוא משם, באש תעבירו, באש, באותה תכונה חכמת לב שטובה ומטהרת, אז היא ממיתה באש, אוקיי, את כל האופנים של של השימוש שקשור באמביציה, אם תרצו, בשאפתנות, והיא מטהרת אותם ומעלה אותם, ואלה שאי אפשר, אלא צריך לטהר אותם במים, אי אפשר להשתמש בשריפה, הם במי נידה, התחטא, כלומר במי סוטה. וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו בחסדים. וגם זה, וכיבסתם בגדיכם, אוקיי? אז זו חוזר, מהי צורת הבירור שלנו, כן? זאת אומרת, היא כאש מצד אחד, וכמים, כי היא טובה את שתי התכונות יחד, וזה האופן שהכוח הזה בעצם משווה את תכונותיו, כן? עושה השתוות צורה. אוקיי. לכן, כל אישה נקראת דין עד שהיא תואמת טעם הרחמים. כלומר, עד שהיא מעלה את עצמה כנדר. ומה שמשגיח על הנדר הזה בתוך הרצונות כולם, זאת אומרת, מה משגיח? ההשגחה צריכה להיות מהכיוון של ההשפעה, כלומר מכיוון העליון. אז לכן ההשגחה על הנדר, על ידי כוח ההשפעה, בעצם פותחת, זאת אומרת, עושה את אחד הבירורים שמגדירים את האדם, שזה בירור כוח המדמה שלו. עכשיו אנחנו עוברים אל החלק השלישי, של נראה לכאורה לא שייך, ובכל זאת זה נפתח ומקנה רב, כן? ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד, כן? והראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום, מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן, ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן, לאמור, ואל נשיאי העדה, זאת אומרת שהם רוצים, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך, לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. אז כמו שמשה מברר את בעצם את כל עניין השבי והמלחמה בכוח המדמה, כי הוא מעביר אותו מהכוח של לעשות לכאורה מעשה בשביל עצמנו, בשביל ישראל. הוא תולה את המטרה, שהיא בעצם באמת המטרה הסופית, זה לקיים את כוחו של הבורא. ונראה איך שניים וחצי השבטים האלה מתבררים מבחינת נשמות. Okay.
הנה, אומר לנו הארי, על צורות הגלגול של, של ראובן גד על חצי המנשה. ולמה זה חצי מנשה? ראובן, הולדתו בכוח המדמה של לוקח, לקח יעקב, ועל ידי זה שלבן רימה אותו ונתן בו, נתן לו את לאה ולא את רחל לזיווג ראשון. אבל הכוח המדמה של יעקב היה ברחל. זאת אומרת, שאנחנו אף פעם לא יודעים מה שנדמה לנו שאנחנו הולכים לאיזה פעולה כוח המדמה שלנו מצייר לעצמו שאנחנו נלקחים בתוך הרוחניות, ומה בעצם באמת מזומן לנו. אז לכן, הגלגול של ראובן הוא נקרא בן תמורה. זאת אומרת, הוא יוצא בעצם מנקב שאינו מושך, שאינו מושך אפשרות של קיום. הוא מושך, מה שנקרא, הוא מושך מים ולא זרע. זאת אומרת, האופן שבו הוא מבורר, הוא מבורר כגבול. זאת אומרת, הוא מושם על הגבול של הרוחניות. מה העניין גד? גד הוא בעצם תוצאה שבו לאה, ואנחנו כל הזמן אומרים שזה קשור בלאה, זאת אומרת, זה קשור בפעולות הנסתרות. זאת אומרת, בפעולות הרחמים שמכינות. וכאילו עכשיו אנחנו בונים מהכוחות האלה של 12 המתות את הדופן של הרחם. זאת אומרת, את השמירה. את המקום שמברר. גד נולד מהאופן שבו לאה נותנת ליעקב את שפחתה. אבל ינה אומרת לו שהיא נותנת את שפחתה, יעקב בעצם חושב שהוא בא אליה. זאת אומרת שיש פה סיפור מחדש של ראובן. זאת אומרת, הגלגולים האלה זה מוציא, יש להם קניין, זאת אומרת, איך אנחנו משתמשים בקניין הרוחני. אז חלק מזה מבורר לשמירה שמצד אחד היא נותנת, היא תיתן לנו את כוחותיה למלחמה בתוך המרחב הרוחני עם הכוחות המדמים, והיא תמיד תשוב אחר כך להיות שומר הגבולות. אוקיי. עניין חצי המנשה קשור גם כן בגלגול. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על הנדר כעולם, זאת אומרת, על הגדרת המלכות ולמה אנחנו רוצים לשייך אותה, ועל שנה, על צורת השינוי של הכוח הזה, שאנחנו משנים אותו לכוח אמונה, מפקידים אותו, מכניעים אותו לשכל עליון, הרי עכשיו אנחנו מקבלים את צורת הנפש, של עכשיו כל המתות, כל צורת הטיית הלב. אז אני חוזרת עכשיו לצד השלישי, יש לנו חצי המנשה. מנשה הוא פרי זיווג של היסוד, כלומר יוסף, עם אסנת. אסנת בגלגוליה או כבת דינה. אוקיי, דינה בת לאה, שיוצאת. כן? יצאה דינה, זאת אומרת, איך הדינים האלה שיצאו מתגלגלים או מגלגלים אל המיצרים, אל אסנת, אוקיי? ומהזיווג הזה לכן יוצא הפרשה של הדינים מול הרחמים, זאת אומרת, כמו האופן שבו הכוח הזה, אז לכן חצי המנשה נשאר ככוח שמירה, וחצי המנשה נכנס פנימה, אוקיי? כי בתוך זה,
יש גם כן הפעולה של שמעון ולוי, האופן שבו הם השתמשו לכאורה בכוח המדמה כדי לייצג שמירה על על נדר, שמירה, והשתמשו בו לרעה. זאת אומרת, הם נכנסו עם לכאורה סיבה אורחנית שהפכה בעצם להיות תירוץ של נקמה, כפי שרצון לקבל מבין אותה, לא כפי שרוחניות מבינה אותה, שזה להקים קיום, להקים ממשות. אז האופן, החצי הזה, אוקיי, מתגלגל עכשיו בתיקון שהוא הופך להיות, שזה אחד התיקונים העמוקים של, של כוח מדמה, כשאנחנו משתמשים בו למשל בשיעור, של, מצד אחד, מה אני חושב שאני רואה, או מה אני חושב שאני מבין על צורות שאני רואה, על אותיות שנדמה לי שמופיעות לי, בלי שאני, אם אני לא נזהר לרתום את זה, לתוך בעצם מה מתבקש ממני לעלות מעל הדעת, איך אני צריך להיות רתום כדי שאני לא אעשה את מעשה דינה. כלומר, שאני לא אשתמש ברוחניות כתירוץ כדי להשיג בעצם את מבוקשי. Okay. אז כך נכלל בעצם שלושת הדברים האלה שנראים לא קשורים, הם קשורים בקשר הדוק מאוד לכל צורות הפנימיות של העבודה, של איך אנחנו מתים את ליבנו, מתים את התכונה הזו של הכוח המדמה, שהיא כל כך מגדירה ונותנת לנו קיום בחיים, ששם, עם הקניין הזה, אנחנו מקיימים או מקימים את הממשות של, של נשמתנו. שבעל שם טוב מאוד מחלץ אותה מתוך הפרשה הזו, גם ב... גם באופן שבו משה מחליף את מנקום נקמת בני ישראל לתת, כן, לתת נקמת הוויה במדיין. זאת אומרת, איך אנחנו בחיבורים שלנו בעצם מבטיחים, לפחות כמו, כמעט כמו נדר, לפני כל חיבור, כלומר, לפני שאנחנו עומדים על גבול, על גבול הארץ, שמשם צריך לגזור מהי החשיבות העצומה, שבעצם זו הפעולה, חוץ מאשר לעלות ולהביט בארץ, זו הפעולה האחרונה שמצטווה משה לעשות, לפני שהוא נאסף אל אבותיו. כאילו, הבירור האחרון שלו, ונקום נקמת בני ישראל, תן להם את, את ההקמה הזו, את פעולת התיקון הזו. איך זה בא לידי ביטוי, באופן שהבעל שם טוב מדגיש את הפעולה הזו של התיקון, של הבירור, של הכוח המדמה? אם אנחנו שומעים את עצת משה החשופה, משום שההיפוך פה חשוף, הרי משה כותב את ההיפוך, כן? את ההיפוך מנקום נקמת ישראל לנקמת הוויה. איך אנחנו עושים את ההיפוך הזה בכל פעם שאנחנו מגיעים לכדי בקשת חיבור? כן? כשאנחנו רוצים להתרומם מעל הציורים של הכוח המדמה, מתוך זה, נקודת ההכנעה הזו, שבירת הלב הזו, היא בעצם בכל פעם שאנחנו אומרים, לשם ייחוד של קודש בריך הוא שכינתה. זאת אומרת, בכל פעם שאנחנו משתמשים באיבר הזה שניתן בנו, חלק הנשמה, ואנחנו
מקדישים ומעלים אותו ואומרים שזה לשמו, כדי להקים אותה, להקים שכינה מאפרה, זה לנקום אותה מידי המדיינים. זה לתת לה קיום, לא במקום השבירה שלה, שזה לעצמי, זה במקום החיתוך, במקום הניתוק שלה, אלא להשתמש באותו כוח, כדי לייחד אותה למטרתה, לייחד אותה עם נשמות אחרות. אז לכן החשיבות הזו של האמירה לשם מה בכל פעם אנחנו עובדים, כי זה האופן שבו אנחנו מבקשים את הלב טהור. אוקיי? שזה חלק ממה שהופך אותנו למצדיקי הרבים, כן? שזה עוד חלק בתיאור, אם תרצו, התכונות, איך אנחנו מעבירים את הכוח המדמה משימוש עצמי לשימוש כדי להקים את השכינה. להקים אותה פעם אחת מהפרה, ופעם שנייה להוציא אותה מגלותה. Okay.